שלום חיים. שלום. ספר לי בבקשה איפה נולדת. נולדתי במרוקו, בעיר קזבלנקה. באיזו שנה? ב-1937. באיזה שם? בשם אוחנה. ההורים שלי, אבא היה גר במוגדור, ואמא שלי בספי. וכמו כל היהודים, הרבה הגיעו לקזבלנקה בעקבות בניית נמל. הנמל חדש, באו מכל מרוקו רוב האנשים, וגרו במלח. השם מלח זה כמו גטו, ומלח זה אומר מילה מלח. זה פשוט, השם הזה, בזמנו המלך ריכז כל היהודים בתוך המלח, רק בשעות הבוקר יכלו לצאת, בלילה סגרו. כדי לשמור עליהם או כדי להישאר בסיבות לזה. מה היו הסיבות? לא אהבו את היהודים כנראה, ויחד עם זאת המילה מלח, היו שמועות שהלוחמים מרוקאים המוסלמים שנלחמו נגד עמים אחרים, חתכו את הראש של המנהיגים, הביאו אותם ליהודים, שהיהודים היו מומחים להכשיר ממש להכשיר את הראשים, והם תלו אותם בכניסה לעיר. זה השם מלח. אנחנו גרנו במלח הרבה שנים, וזו הייתה מלחמת עולם שנייה. אבי זכרונו לברכה עבד בתחבורה צרפתית, וכשהיה בהסכם וישי החליטו לפגוע ביהודים, אבי קיבל מכתב ב-1941 על פיטורים מהחברה. אז הוא נכנס למפעל סוכר בסבון של יהודי בשם סנוף, שם עבד עד שבא לארץ. כן, במפעל בקזבלנקה. מפעל בקזבלנקה. ובעצם אתה הרגשת את המלחמה? הרגשת את ההשפעה שלה? לא, תודה לאל. אני זוכר בתור ילד, אונייה מלחמה גרמנית, ז'אן בארד, הפגיזה את קזבלנקה. זה מה שזוכר. זוכר שבסיום המלחמה חילקנו 4 דגלים מחוברים, אנגליה, צרפת, מרוקו ואמריקאים, והיה קשה מאוד ליהודים שמה, אבל לא הרגשנו מלחמה קשה כמו דוגמה לוב וטוניס והשאר של מחנות העבודה. המלך כנראה הגן על היהודים בצורה טובה. כן. אז לכן הרגשנו פחות את הסבל של המלחמה. כן. ואבא, אתה אומר שהוא ממוגדור, הוא עבד בהתחלה בתחבורה ציבורית, כן. ואחר כך במפעל. בקזבלנקה. מה? בקזבלנקה. בקזבלנקה. כן. ואיך קראו לאבא? דוד. דוד. הראת לי מקודם תמונה שלך איתו. כן. נראה איש ככה מאוד כן. חברותי, וספר לי קצת על אבא. אבא איש צנוע, למדנו ממנו הרבה ערכים. מה למשל? למשל דוגמה, אם אתה רואה דוגמה קטטה ברחוב, תתרחק, אל תתקרב. כן. לכבד את השכנים. לתת הרגשה טובה לילדים. למרות המצב הקשה מבחינה כלכלית, התחנכנו בצורה, דוגמה, לא היינו עשירים, לא היינו מקלחת, היינו הולכים למקלחת ציבורית, חדר, מתקלחים, יוצאים. מים, היינו קונים אחד, היה ערבי מסתובב עם איזה שק כזה, ומוכר את המים. הייתם תקופה קשה ליהודים, מדינה חדשה כמובן, כי אפשר לקרוא חדשה. זה בתקופת המלחמה? כן, בזכות הצרפתים מרוקו התפתחה מאוד, יפה. רגע, אז אתה אומר דירה חדשה, אבל לא היה בשירותים ומים. לא דירות חדשות, האנשים היו גרים ביחד בהרבה בתים. באו מכל נערים במרוקו, התרכזו בקזבלנקה,
והיינו גרים בבית, דוגמה, 18 משפחות עם שירותים אחד. עם מי אתם גרתם? יהודים. יהודים. יהודים, כמעט יהודים כולם. כמעט כולם. לא, אבל איתך נגיד בבית מי גרו? בני משפחה או... בני משפחה, ברור. אבל כל אחד יש לו את הדירה שלו. דודים? בתוך הבית. יכול להיות דודים, יכול להיות אנשים זרים, אבל אנשים ביחד. כמה אחים הייתם? אנחנו 8 אחים ו9 אחים ואחיות. 9. ואתה היית... הבינוני, כן. הבינוני? כשהעניין של הארץ, האחים הגדולים, וגם אני, באנו לארץ לבד. תכף תספר לי על הארץ. באתי לארץ ב-1956, מלחמת סיני, ובגלל שהייתי לבד, הייתי בקיבוץ הנצורים שנה. ההורים באו אחרי שנה, והסוכנות שלחה אותם למעלות. אבל רגע, אני רוצה רגע אחד לפני הארץ, לשמוע עוד קצת על מרוקו. בסדר? אני רוצה שתספר לי בבקשה, בחמה אתה זוכר מהשכונה, אתה אומר שהייתם שכונה יהודית, כן. אבל היה לכם קשר עם הערבים בסביבה? היו קשר עם הערבים, דווקא קשר טוב. קשר טוב? לא היו כל כך נגדנו, לא. אתה כשהיו מלחמה בין הצרפתים למחבלים, שמה, זאת אומרת, הייתה התקוממות, אז קצת היה קשה ליהודים כמובן, שהיו צריכים להיות באמצע. ואת מלחמת השחרור אתה זוכר? שחרור, אני באתי אחרי מלחמת אחרי, אבל אתה זוכר נניח, העירו לכם שם משהו, היה איזשהו שיח סביב זה? כן, אנחנו באו שליחים בישראל, אני הייתי במצופים. היית בצופים? מצופים, כן. והלכנו ליער, לפעילויות. היינו במועדון שקשור לישראל. וכמעט אני נעצרתי, כי בתור נער חיפשתי עבודה, מצאתי עבודה כמעט בדפוס מוסלמי, ומזלי שלא קיבלו אותי, כי למחרת המשטרה עצרה את כולם. כי היו במחתרת. כן. ואיפה למדת? באיזה בית ספר? למדתי בבית ספר מויזלו, בית ספר יהודי. מה לומדים שם? לומדים, יש שיעור בשפה העברית, מעט מאוד כמובן, שפה צרפתית, כל המקצועות, כן. למדתי עד תיכון. בבית ספר לומדים בצרפתית? צרפתית, כן. ובבית מה מדברים? מדברים מרוקאית ותוספת צרפתית. תוספת צרפתית. כן. אמא גם עבדה? אמא כמעט לא זוכר, לא עבדה. היו עובדים כל מיני, לעזור בשוק, לעזור דברים כאלה. כאמרו, האחים שלי הגדולים, ואנוכי באנו לארץ ב-1900, אני באתי לארץ. רגע, עוד לפני הארץ. רגע, שנייה, אני עוד רוצה לשמוע עוד קצת על מרוקו. אני רוצה שתספר לי ככה על הבית, איזה מין בית זה היה, בית מסורתי, דתי. אנחנו בדרך כלל היינו בתים מסורתיים. כן. כן. מה זה אומר? איך? שומרים על הדת. כן. לא פנאטיזם. חגים. למשל, בוא ניקח דוגמה, מי שיודע מה זה מימונה. בשכונה, בערב מימונה, כולם ברחוב עם כפתן, לבושים יפה, מסתובבים. ויהודים, המוסלמים שם מוכרים לנו את הדברים, מביאים פרחים, שקדים, דברים כאלה. אווירה טובה ברחוב, כן. אווירה טובה. כן. החגים שם באווירה טובה. המימונה ברור, באווירה טובה, וחגים אחרים, נגיד סוכות, מה אתה זוכר מסוכות? כל החגים, לפי המסורת. לפי המסורת, חנוכה, כן. ממש כמו פה, כמו שאנחנו רגילים, מכירים. שהייתי במועדון שהוא פרו-ישראלי, כמובן שאף אחד לא יודע מי זה, היה שליח ישראלי איתנו, שמנסה ללמד אותנו על הציונות, והתכוננו. סוכות? חגים, ממש חגגנו אותם בצורה טובה. דווקא המוסלמים שמה שיתפו פעולה. מה זה אומר שיתפו פעולה? כי אהבו לקנות אצל יהודים, כי זה יהודים לארג' מבחינת הכנה וקניות והכל. היית עושה קניות נגיד בשוק? כן, שם השוק, כן. שוק ברחוב כזה. כן.
היית עושה קניות בשוק, ומה הייתם קונים נניח לכבוד שבת, משהו שונה מאמצע השבוע? כן. דוגמה זה החמין, זה לא כמו היום. החמין היה בית כזה, תנור ענק, שאתה ביום שישי מוסר את החמין, משלם כסף, מקבל פתק, וביום שבת אתה בא עם פתק ומקבל את החמין מוכן. כן. מה אוכלים בערב שבת? ערב שבת במיוחד היה מרק לפני האוכל, בשם מרוקאית חרירה, שאני זוכר מה שנשאר מהמרק, מחר בבוקר היו באים מוסלמים עניים, עם סיר, לוקחים את המרק, מה שנשאר כמתנה. כאילו כשהוא כבר קר. כי היה מצב כלכלי קשה. ואנחנו היינו תורמים את זה. את השאריות. שאריות, כן. אז הייתם אוכלים מרק חרירה בערב? יום שישי במיוחד, זה היה מסורת. מסורת. חוץ מהאוכל הרגיל, כמו דגים והשאר הדברים. כן. ויום שישי בצהריים הייתה מסורת? של אוכל מסוים? קשה לזכור אותי בן 17 אומנם. כן. כן. לא, אם אתה זוכר, אם יש איזה מאכל מיוחד שאמא הייתה מכינה, שאתה מתגעגע במיוחד? תראה, אם זה למשל דוגמה חנוכה, אז זה דבר שכולם מכירים את הספינס. כן. שכולם מכין את זה, וזה היה שמח. זה היה שמח. כן. הייתם מדליקים נרות כולם ביחד עם כל המשפחה? כן, בטח. משפחה גדולה, אז אנחנו ביחד מסביב. בתי כנסת, יש הרבה בתי כנסת בשכונה. כולם באותו נוסח? כמעט אותו נוסח, במיוחד קזבלנקה. כן. שבאו מערים אחרות כמובן. אז התערבבו כולם. כן. ויצא לך לבקר משפחה נגיד במוגדור או בספי? להורים שלי היה להם קרובי משפחה, אני בתור ילד סבלתי ממחלת אסתמה קשה. והיה רופא אחד בשם דוקטור בן זקן, שיותר מאוחר היה שר הדואר של מלך מרוקו. הוא טיפל בי. בטיפולים, היו שולחים אותי לאיזה כומר, שהיה עושה לי בידיים תנועות כאלה, ונתנו לי משהו לעשן אז, כאילו לא זוכר מה זה, כדי להקל על עצמי. הייתי בטיפול בבית חולים שמה, בנושא המחלה. כן. האחים שלי הגדולים היו חברים שלהם מדריכים בצופים, והחליטו שאני אלך בצופים כדי לפתח את הריאות שלי. להתחזק. כן, להתחזק, כן. אז הלכת. הלכתי, כן. אז בגלל זה הלכת לצופים בעצם. כן. היו עוד תנועות נוער בסביבה של יהודים? תנועות נוער היו, אפשר להגיד, פשוטים כאלה. איזה? אתה זוכר? דרך כלל היו בתי כנסת, שמתרכזים שם ילדים. אחר הצהריים. אחר הצהריים, הקורה זה שירה ביחד, כמו קבוצת... מה שרים? שירים יהודים כמובן. אתה יכול לשיר לנו משהו? קשה לזכור. איזה ניגון קטן, פיוט משהו. צרפת אולי. יאללה. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai la tête, je te plumerai la tête, et la tête, alouette, alouette. וזה שיר שלא נגמר. שלא נגמר? מה המילים? אני אנקה לך את הנוצות. לואט זה הייתה ציפור, הלואט, ואני אתפוס אותה ואני אוריד לה את הנוצות. אם אתה תפסיק, אני אוריד לך את הכל, זאת אומרת, מסביב לגוף. זה שיר כזה שלא נגמר, וחוזרים בחזרה להתחלה. אבל בבית כנסת גם את זה היו מלמדים? לא. לא. בית כנסת. ילדים קטנים, לא היו גני ילדים במרוקו, ובמקום זה היו מורה בית ספר, מנהל, רב, היה מרכז ילדים קטנים ללמד תורה.
שם תנאים קשים. למשל, דוגמה, שם אין פה להתפלק. אם ילד עשה משהו, שני ילדים תופסים ילד, מורידים לו נעליים, תופסים אותו איזה מקל עם רצועה, מחזיקים לו את הרגליים, מורידים את הנעליים, והרב נותן מכות על הרגל. כן, זה היה. בבית ספר, התנאים קשים, גם כן, זאת אומרת, אתה לא למדת, המורה נותן למכות על האצבע בסרגל. חטפת פעם מכות כן, כאלה? כן. בסרגל זה אכזרי, אבל דבר אחד, יש רע וטוב בזה. מה הכוונה שלי? ברור שזה אכזרי. אבל לעומת היום, שאין הדברים אלה, אין משמעת היום. היו צריכים לעשות קצת אולי קשה היום, כדי, כן, בגלל שאין משמעת היום, יש אלימות, יש דקירות, אז בגלל פחדנו, 3 דברים פחדנו במרוקו, פחדנו מההורים, מהמורים, מהשוטרים. אוי ואבוי תעשה משהו, אם אתה בא לאבא, אם המורה אצלי, נותן לך גם סתירה, בטח עשית משהו. לפני שאתה מספר מה עשית או לא עשית. כי אתה צריך להתנהג בבית ספר טוב. המורים באמת היו טובים, מורים כולם צרפתיים, יהודים צרפתיים. אני זוכר באמת שמות שלהם, כמו מסר אלבאז, מדאם אלבאז, מדאם אלק. אתה זוכר משהו שלמדתם? שנים. אתה זוכר את המורים בכל זאת? אמרת המורים, כן. הייתה מורה אחת נקייה, קראו לה מדאם פרדו. רגליהם עד הראש, נקייה, מבריקה. כן. כן. והם היו כולם מרוקאים המורים? זאת אומרת יהודים? יהודים, כן. זה בית ספר יהודים, כן. ספר יהודי, והיה גם אליאנס בקזבלנקה, נכון? אליאנס, כן. אנחנו היינו בית ספר קוראים מויז נאור, שזה בית ספר יהודי. שמה ההבדל ביניהם בעצם? אליאנס זה יהודים הישראלי יותר, אפשר להגיד, בכל העולם. כן. ומה שאתם למדתם, מה היה ההבדל בינו לבין אליאנס? קשה לדעת. שם כנראה רק ילדים שלמדו על ידי מורים שקשורים לציונות, ארץ ישראל. אנחנו בית ספר יהודי וזהו. הבנתי. אבל מתי שמעת לראשונה על ישראל? זכור לך? כן, היו מדריך ישראלי, שם שלו, הוא בא אלינו, מארגן. בא לבית ספר או לצופים? לא, לא. באו בשכונה, פתחו מועדון שמה, והיינו ציונים שמה, ומלמדים אותה על ציונות ארץ ישראל, ואנחנו בעצמנו הסתובבנו בתור נערים לנסות לשכנע אנשים לבוא לארץ, כן. מה הוא לימד אתכם השליח? אהבת ישראל כמובן. מה הוא לימד נגיד? תן לי דוגמה. יש משהו שאתה זוכר שהוא... ריכוז יהודים שאחרי מלחמת עולם שנייה התרכז בארץ מכל המדינות ערב במיוחד, אפילו דווקא היה אסור בכלל, בצורה יסודית ושקטה, המדריכים עבדו איתנו. באיזה שפה הוא דיבר איתכם? הייתה יהודייה אחת לשם שושנה, היא הייתה מתרגמת בעברית, והוא היה מדבר בעברית ארץ ישראל. הוא דיבר עברית והיא תרגמה לכם לצרפתית? כן, צרפתית, כן. והוא מאיפה הוא היה, אתה יודע? כך אפשר להגיד, באזור כמו הר חברון, הקיבוצים אלה, רק לא זוכר איזה קיבוץ היה. כן. אחד הקיבוצים הגיע לשם, גר בקזבלנקה. אבל כמובן צורה... בלתי לגלית. כן. כמובן. ושושנה תרגמה, שושנה הייתה מרוקאית או גם ישראלית? מרוקאית, כן. שכבר הייתה בישראל? כן. לא. לא. היא למדה כנראה את העברית. והם לימדו אתכם גם עברית? היינו לומדים, כן, עברית ככה בצורה לא גדולה. קודם כל בבית ספר למדנו, יש לנו שיעורים בעברית פעם בשבוע. כן. כן, הם מורים לעברית, כן. כן, אבל ידעתם עברית או... לא, קודם כל לפי התורה, התורה רגילה. אנחנו מתפללים בבית כנסת, אותה שפה. מתפלל בבית כנסת כל יום, כל שבת? כל שבת במיוחד, הרבה יהודים שמה מתרכזים.
במיוחד בחגים. במיוחד בחגים ובשבתות. במיוחד שבתות, כן. ומה אתה זוכר בבית כנסת? עשו לך בר מצווה? אני ואחי עשינו בר מצווה ביחד, כן. בגלל המצב הכלכלי. כמעט אותו גיל, שנתיים, אז קבעו תאריך אחד, עשינו בר מצווה. לשניכם? לשנינו. שאחד קצת אחרי בר מצווה, אחד קצת לפני? הנה, אחד מהם, אח שלי, התמונה שלו, הוא צייר באמריקה היום. מעניין. אברי אוחנה קוראים לו. מה? אברי אוחנה. אברי אוחנה. הוא היה צייר בארץ, הוא עזב את הארץ, ועזב לאמריקה. אז אתה ואברי עשיתם ביחד בר מצווה, כדי לחסוך בעלויות, ועליתם לתורה, למדתם לקרוא בתורה? כן. מי לימד? דרך המורה מבית ספר, בבית כנסת, שהוא מלמד את כל תלמיד לבר מצווה. כן, מבית כנסת, ונניח עשו לכם איזושהי חגיגה, או שרק סעודה? תראה, חגיגה מפוארת, לא היה מצב כספי קשה. כן. היינו חיים בצורה קשה מאוד. אז לפי יכולתם, העיקר לשמוח. כן. אתה אומר, עלית לתורה וקיבלת איזושהי מתנה מיוחדת לבר מצווה? מתנות, המתנה הכי טובה לבר מצווה, שעון יד. שעון יד. לא היה השעון כסף. הראשון. כן, לא היה כסף. זה שעון, זה המתנה הכי מקובלת. כן. אמא גם הלכה לבית כנסת, אתה יודע? אמא גם הייתה מגיעה לבית כנסת, או רק הבנים? קשה מאוד, בדרך כלל רק הבנים. רק הבנים. הבנים, כן. אז ידעתם עברית כאילו רק של תפילה וכאלה? כן. כן. זה זכורה לך כחוויה חיובית? בית כנסת בטח במרוקו? היה חוויה, בטח. כי רוב החגיגות ודברים כאלה מתרכזות בתוך הבית כנסת. זה כמו מועדון, זה המקום טוב ליהודים. כן. שם נפגשים, שם מסיבות, שם הכל. מה עושים שם בבית כנסת? בדרך כלל כל החגים. כן. כולל, אמרנו, אם זה בר מצווה, חגים, חנוכה ופורים, דברים כאלה. קריאת מגילה, נניח בפורים, מגילה, נשים כן. היו מגיעות גם? מגילה, לא רק זה, למשל בפסח קוראים הגדה, גם בעברית וגם בערבית. כדי שכולם יבינו, גם הילדים. גם בעברית, גם בערבית מרוקאית, כן. תרגום, זה לוקח זמן, אבל את החוויה. לא כמו פה, יש לך הרבה מה לעשות, שם חסר. אז זה טוב. כמה שנשב עוד ונדבר, זה טוב. על קריאת מגילה. מגילה, כן. בפורים. מי היה מגיע לבית כנסת בפורים? כן, כמובן כולנו. כולם. במיוחד. גם נשים? גם ילדים? נשים יש להם מקום שלהם, כמובן. כן. עזרת נשים? עזרת נשים, כן. איפה היא הייתה עזרת נשים? בדרך כלל, פה אין קומות, אז בצד, עם וילון, ויושבות שם את האנשים. איך אבא ואמא הכירו, אתה יודע? אבא בגלגל במוגדור, לא יודע בדיוק סיפרו לי, בספי, עיר סמוכה, וכנראה בא לבקר בספי, המשפחה, לא זוכר בדיוק, הכירו ביניהם, כן. בני כמה הם היו? שם הם מתחתנים צעירים מאוד, במיוחד הנשים. כמה צעירים? נשים מתחתנות בגיל 14. וגברים? גברים יכולים להיות בגיל 18, 20. שמה זה חגיגה, קודם כל שמה הדבר קוראים לו אירוסים, דבר אחד אירוסים. אירוסים זה אומר, אתה לקראת החתונה. אתה מתכונן, כולם יודעים, זאת היה הארוסה שלך. וזה חגיגה? מה עושים באירוסים? אירוסים יושבים בבית, מטעמים, שתייה, ורק רוב המשפחה כמובן, כי הבתים היו קטנים. לא כל אחד יש לו בית גדול, או סלון גדול, היו קטנים. ואחרי אירוסים, מה עושים? אחרי אירוסים תכון לחתונה. יש חינה גם. חינה, כן, ברור, חינה זה נהוג. זה קודם כל מנהג ערבי. מנהג ערבי חינה? כן, הרבה דברים יהודים, למשל כמו פיוטים. פיוטים זה המילים בעברית, המנגינה ערבית. כן. אני פה בקריית גת, אני הולך לבקשות. נכון, שירת הבקשות אותה? בקשות, כן, אני אוהב את הבקשות מאוד. אתה יכול לשיר לנו קצת? קטע. קרנו שאין.
צריך לזכור. לזכור, זה לא קל. בא לך לקרוא. צריך לזכור, לפעמים אתה עושה את זה, פתאום לזכור זה תקליט צריך לעבוד. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. וזה ממשיך. איזה קול. אז אתה אומר בעצם הפיוטים בוודאי שהם היו יהודים, אבל המנגינות כן, ערביות? מנגינה ערבית, ברור. אתה אומר שגם החינה... יש אנדלוזיה, אנדלוזיה זה אזור בספרד, שאם שמה יהודים ברחו. כן. בספרד, ויש אזור שקראו אנדלוזיה, משם בא השם הזה של השירים שהם שרים במרוקאית. כן. זה של המגורשים, אבל היו שם יהודים גם עתיקים יותר. נכון? זאת אומרת, היו שתי קהילות במרוקאית, קהילת המגורשים, והייתה הקהילה הוותיקה. כן, אנשים במיוחד היו בספרד. כן. שברחו לפורטוגל. כן, ומשם הגיעו למוגדר. אפילו היום אפשר להגיד שיש יהודים שברחו לברזיל, שם שמות מרוקאים. ברחו לפני 200 שנה. כן. ושמות שלהם מרוקאים, עד היום. כן. אבל היהודים שהגיעו לשם פגשו גם במנגינות מרוקאיות עתיקות, יהודיות? או שאתה לא מכיר? פיוטים. יכול להיות, זה קשה לזכור. אז אתה אומר חינה הוא בעצם מנהג ערבי, אבל יצקו לתוכו גם תכנים שהם יותר שלנו, שלא קשורים לערבים? בחינה? למשל דוגמה? לא, אני שואלת. לא, מה למשל, מה לבן את השאלה? אתה אומר בעצם החינה הוא מנהג ערבי, נכון? כן. אני שואלת מה היה ייחודי ליהודים, בחינות היהודיות. קודם כל זה משמח. כן. כן, שמח, וזה מנהג שמחבר את הבחור לבחורה. כן. כן. וכולם מרוכזים בחברה, וזה טוב. ומה עושים בחינה? רוקדים, חוץ שמים את החינה על הידיים, רוקדים ושרים. במיוחד השירים אצל המרוקאים זה הכי חשוב. כן. זה מקום מרכזי. יש להקה לגברים ויש לנשים, נכון? אני זוכר שבמרוקו היה בית כנסת אחד, שכנראה אלג'יראים, ואני זוכר באמצע השבוע הייתה להם מקהלה עם פסנתר, והילדים לבושים לבוש אחיד, והיה שמח. אתה רואה, בית כנסת הזה מפואר. איזה בית כנסת זה? כנראה יורדי אורנים, אורנים שבאו מאלג'יריה. כן, אורן, כן. אורן, כן. אז הם... מה? אז הם היו מגיעים, הם הגיעו לשם ובעצם הייתה להם מנגינה קצת שונה? יכול להיות, לא זוכר. מה שאני זוכר, היו לנו הרבה זמרים מרוקאים, כן. ביניהם מפורסמים, כמו סמי אל-מגרבי. סמי אל-מגרבי, הסבתא שלו, סבתא של אמא שלי, תאומות. אפילו שמות שלהם, כמו דידה ודואני. רחוק קצת מאמא שלי, קרוב שלהם. ועוד זמרים אחרים, לא היו כמו היום טלוויזיה, דברים כאלה. זמר עשה שיר חדש, מיד, תקליט חדש, מיד קונים. מיד קונים. כן. אז מה הייתם שומעים בבית? שירה ערבית, יהודית, גם וגם? שירים הכל, גם צרפתית, גם... שנסונים? כן. עם אהבה מוזיקה? תראי, טלוויזיה לא הייתה. אז מה עושים? נניח טלוויזיה הייתה יותר מאוחר רק לעשירים. מה הייתם עושים אחר הצהריים נניח? לפני לפני שהלכת לצופים. הולכים לצהריים, נפגשים במועדון. במועדון של השליח. כן. קודם כל, במרוקו יש הבדל גדול בין עשירים לעניים. עשיר היום אפשר לקרוא כמו שיש לנו היום פה, מקרר, תנור, וכל מה שיש לנו היום מודרני נחשב עשירים. העניים לא היה להם כל זה. לא היה תנור, היה תנור מחמר,
מקרר לא היה. בשר היו מייבשים אותו וטונו אותו עם מלח והכל. כן. היינו חיים עניים מאוד. מה עוד הייתם משמרים חוץ מבשר? זה אשתי יכולה לדעת את זה. תכף אני אשאל אותה. לא, לא, תכף. תכף נגיע לזה. כן. אוקיי, אז מה הייתם אוכלים נניח באמצע השבוע? קשה לדעת, אוכל רגיל, אבל לא היינו... מה זה רגיל? ספר לי. ביצה, לטגן ביצה, לחם עם חמאה בבוקר. לא, אוכל פשוט, ריבה, חמאה, לא שכמו היום יש לך בשפע. כן. שם היה קשה, זה היה בשפע. יהודים שם עשו עבודות פשוטות ברחוב. כן. כן, מה שביקרו מרוקו היום, אותם הערבים היום, כמו שאז לפני 100 שנה, עובדים עדיין. כן. אוקיי. כן. אז בעצם התחלת לספר לי על השליח, שבעצם שכנע אתכם לעלות, נכון? כן. איך קראו לו? צבי, שם משפחה ברך לי, כן, צבי, זה אני זוכר. צבי ושושנה היו בעצם שכנעים אתכם. שושנה הייתה מקומית, מתרגמת. ויש עזרה, כן. ואתה גם התחלת להסתובב בבתים, לשכנע? קבוצות, כן, עם כן. כל הקבוצה שלנו, כן. התחלת לשכנע והרגשתם שזה עובד? היינו בסוד יושבים, עושים הרצאה ומדברים עם אנשים ונזהרים. נזהרים, אבל מה הייתם מספרים על ישראל בלי בעצם שהייתם פה? מה ידעתם לספר? המדריך מספר לנו, כן. איך שמה הקיבוצים, ואיך שמה אנשי העלייה שמה, איך זה. כן. מה עוד הוא סיפר? שריכוז היהודים כל העולם. כן. ושמענו על המלחמות כמובן. כל זה היינו ציונים, והעיניים סגורות, באנו לארץ. אז רגע, איך אבא שלך השתכנע ככה לשלוח אותך לארץ? כולם השתכנעו. ברוב שיפרו לנו על ארץ ישראל. רצו לבוא לארץ. בן כמה היית? בן 17 כשהיית? בן 17, כן. אז עם מי הגעת לפה? עם האחים הגדולים? אני הגעתי לבד עם בני עקיבא. רגע, היית בצופים ואחרי זה היית בבני עקיבא? כן. ספר לי אז על בני עקיבא במרוקו. בני עקיבא זה גוף יהודי, דתי יותר. כן. אז אני באתי עם קבוצה של איזה 20 בנים בנות, עם מדריך בשם דנינו, והעלייה הייתה... אבל היה שם סניף? או שזה רק היה קבוצה לצורך עלייה? סניף בתוך בית כנסת, כן. למה החלטת לעזוב את הצופים וללכת לבני עקיבא? קשה מאוד, אולי ההורים החליטו, אני לא יודע. כן, אוקיי. אז הלכת לבני עקיבא, התקבצתם קבוצה של 20 חבר'ה, כן. ועליתם לפה לקיבוץ עין צורים? קודם כל, העלייה ככה, אני אתחיל מההתחלה. ב-56 היינו בסוד באונייה, בתחתית של האונייה כדי שירגישו. הפלגנו עד לצרפת. בצרפת היינו במחנה מעבר, קוראים לו שער עלייה, לא, סליחה, לא שער עלייה, קונדרנס, כן. שמה תפקיד שלנו כצעירים לעשות קצת סדר בין אנשים, ושמה כמעט איבדתי את החיים שלי. מה קרה? הייתי שוויצר בתוך צעיר, זה צעיר אחר, אמר לי בוא נשחה באיזה אגם. האגם הזה, קראנו לו לקיול, צרפת. הלכנו, ואני לא יודע לשחות, כמעט טבעתי. הוא הציל אותי. יש פה סיפור מעניין אחרי זה. הציל אותי, ונפרדנו שם. אני יכול לספר את הסיפור הזה, המשך לאותו סיפור הזה. שבאנו לארץ, עברו 60 שנה, חיפשתי אותו. מצאתי אותו, הוא איש עסקים באזור נהריה ומעלות. זכר את זה? יש לו, פנתי אליו, דרך החיפוש קרובים מצאתי. הוא הזמין אותו אני ואשתי לנהריה, יש לו עסקים של בית חרוסים, במיוחד שמן ארגן. שמן ארגן עושים אותו העזים במרוקו, ויש מפעל מיוחד
זוכר שהשמן הזה שלפעמים מה שלי הייתה עושה לנו קצת על לחם היה טעים, גם עושים בו כל מיני דברים. אז פנית אליו. פניתי אליו בטלפון, הוא זכר הוא שמח את מאוד. המקרה? הוא זכר, סיפר את הסיפור. הזמין אותי אני ואשתי לנהריה, הוא איש עסקים, הוא תורם לבתי כנסת, הוא קנה לנו ספרים נהדרים, וגם הזמין אותו לאיזה מסעדה, איזה שעתיים היינו במסעדה, ובסוף נתן לאשתי מזוודה עם דברים של קוסמטיקה של שמן ארגן. וואו, כן. מקסים. אז רגע, אוקיי, אז הייתם בקונדרנס ועזרתם, מה זה אומר שעזרתם לאנשים להתארגן? וזה מה? אמרת שבעצם הייתם צריכים לעזור, לעשות כן, לעזור להם לעשות סדר, זה אנשים, אומר? למשל, הכניסה לחדר האוכל, לעמוד בתור, שלא בצורה מבולגנת. כן, וכמה חודשים היית שם? שם איזה, זה שנה בערך, כן. וואו. שנה, ואחרי כשנה? שנה וחצי שאני לא זוכר, אין תקופה אחת שמה. אז הפלגנו לישראל, באונייה פאצ'י, אונייה איטלקית. כן. אני זוכר שם את הספגטי, אונייה טעימה, באמת. כן. הגענו לחיפה, לשער עלייה, שער עלייה זה מחנה בחיפה. כן. בינתיים עד לפיזור. אז בינתיים בגלל שהייתי לבד, הייתי בני עקיבא, שלחו אותי לקיבוץ הנצורים. עם כל הקבוצה שלכם או רק אותך? לא כל אחד לאן הוא שהלך. בקבוצה שלי, לבן צורים. כן. אותה תקופה הייתה מכינת סיני. אפילו לקחו אותנו לביקור בעזה, טיול מאורגן. כן. שם בערך ישבנו שנה וחצי, וההורים שלי הגיעו, השקיעו אותם במעלות. מעלות יישוב חדש לגמרי, על יד יישוב ערבי קוראים תרשיחא. רגע, ואתה כבר כמה שנים היית פה בארץ כשהם הגיעו? שנה וחצי, כן. והם הגיעו עם כל הילדים? אתה היית בעצם הראשון? האחים שלי, כולם הגדולים, באו לבד לארץ, כל אחד לקיבוצים, קיבוץ אלפיקי, הנצורים, קיבוץ בית השיטה. ביניהם אח שלי הצייר הזה היה בכפר אומנים, הוא עזב את הארץ, הוא התחתן שם, התגרש והתחתן בישראלית לשעבר. הנה הסגנון שלו. כן. ואחים אחרים גדולים, שהגעתי לארץ לבד, אח שלי הגדול, היה גר בקדימה, הוא בא לקחת אותי. והייתי אצלו עד שההורים שלי באו. אז אוקיי, ואז היית, לא, אבל היית בעין צורים, אתה אומר גם. בעין צורים, כן, בעין צורים, אח שלי בא לקחת אותי, יש בעין צורים שנה, כשההורים הגיעו, הוא בא. כן, עזבתי את עין צורים כדי לעזור להורים בתור הורים חדשים במעלות. איך היה בעין צורים? בעין צורים נחמד, קיבוץ. הוא קיבל פעם פרס ראשון לתפוקה בחלב. בחלב? איזה שנה היה, כן. מה עשית קיבוץ... שם? עבדת בחקלאות? כן, עבדתי חקלאות. למדת עברית? בקטיף, בכותנה, קטיף, והיו שם עוד נערים ממרוקו? יכול להיות, לא זוכר. יכול להיות, כן. היינו נערים ונערות שם. אבל אווירה טובה הייתה. אווירה טובה. כן. ואז נסעתם להורים למעלות כשהם עלו? כן. עזבנו את קיבוץ, הלכנו מעלות לעזור להם שם במעלות. איך היה להם קליטה? קליטה קשה. קשה. כמו את כל העולים חדשים, ברור. כן. לעזוב עיר גדולה, פתאום מקום כזה. כי מעלות קודם כל זה יישוב חדש לגמרי. כן. כן, אני מקשיבה. במעלות נשארנו שם איזו תקופה מסוימת, והסוכנות נתנה לנו לעבור לקריית גת. קריית גת באתי ב-57. עם ההורים? עם ההורים, כן. למה רציתם דווקא לפה? הסוכנות החליטה. חשבתי שהיא אפשרה לכם לעבור. לא, אתה אומר, הם ביקשו מכם לעבור. העברה בקשה ממעלות, ביקשנו העברה לקריית גת, כי הייתה לקריית גת, היו קרובי משפחה. אז רצינו להיות יחד. הבנתי. מה, דודים? דודים, כן. מי? אחים של אבא שלי. כן.
אז הייתם פה בין הראשונים. כן, קריית גת קמה ב-56 בערך. היו יהודים שלקחו אותם עולים חדשים לאיזה יישוב בשם חרובית, ושם הביאו אותם לקריית גת. כן. אז אתם הגעתם לפה ב-57? 57 ככה. כן, אוקיי. 57 וחצי, משהו כזה. ואיך היה פה? נחמד, העלייה כמובן קשה בהתחלה, כי אני עבדתי בכותנה, אבא שלי עבד בחקלאות. התגייסת לצה"ל? התגייסתי כי בגלל שההורים שלי היו, בגלל שתי סיבות. הייתה לי אסתמה, פטור, יחד עם זאת רציתי לעזור להורים שלי בקליטת העלייה. כן. אז הייתם פה והתחלתם ככה לבנות מחדש את הבית. כן. אבא עבד איתך בחקלאות, ואמא? בחקלאות עבדנו כאן. ואמא עבדה? אמא עבדה אולי עוזרת לטפל בזה אישה אחרת, וזהו. וזהו. והאחים הקטנים מה איתם? אחים קטנים הלכו לבית ספר כמובן. להם זה היה יותר קל, הקליטה? קליטה אפשר להגיד, בסדר, הסתדרנו, כן. מה, תספר לי מה היה נגיד הכי קשה? הכי קשה לפנות למוסדות ולקבל דוגמה, משהו כמו תעודה או משהו, זה לא כל כך קל היה. למשל? אתה פונה לפקיד מסוים, אתה תקבל, למשל, אין תשובה, קיבלנו... בירוקרטיה. בירוקרטיה, כן. עד היום זה הכי קשה. עד היום, לצערנו הרב, כן. נכון. מה עוד היה לכם קשה? מה היה? היה משהו שהיה מאוד חריג? הכי קשה כשבאנו לקריית גת, דבר ראשון, יתושים, הרגו אותנו. אפילו אמא שלי אמרה, בואו נחזור למעלות. מרוב שזה היה... כן, אז יתושים, זה קריית גת, זה קבלת פנים. ומה היה הכי נחמד, מפתיע, שונה מקזבלנקה לטובה? שונה קזבלנקה, אז טוב, אפשר לכתב מזה כזאת, זה עיר, ופה זה עיירה חדשה. לא, אבל משהו ככה חיובי שהרגשתם שמאוד שונה ממה שהכרתם, היה? אחדות בין אותה עדה שלנו, לצערנו הרב, התחילו בעיה של תקריות בין העדות, אשכנזים, מרוקאים, כן, מרוקאים והכל. וזה חבל, זה פוגע בציונות. אנחנו חונכנו לציונות, אחר באנו כאן, שומעים משהו אחר. כן. אז לא, אבל מתי אתה אומר תקריות? אז היו או היום? היום. היום. ואז לא הרגשתם? לא. לא. כן. אז בעצם, אבל בקריית גת הרוב היו מרוקאים, לא? הרוב. אחוז גבוה של המרוקאים, כן. כן. הייתה עלייה גדולה ממרוקו. נכון. אותה שנה, כן. כן. אז הרבה הגיעו לפה. כן. דיברו פה ברחוב במרוקאית, בעברית, צרפתית. טוב, למדנו גם כן באולפן. באולפן. כן. היה פה בקריית גת? כן, באולפן למדנו. כן. אני בתור נער התחלתי לעבוד בחקלאות כמובן, כותנה, קטיף. במושבים מסביב? מושבים, כן, מושבים מסביב. יותר מאוחר התקבלתי לעירייה זמנית. זמנית. כן, זמני. אחרי 3 שנים הייתי קבוע בעירייה. כן. בתור מה עבדת בעירייה כל השנים? עבדתי כפקיד. פקיד. בין העבודות הייתי עוזר למזכירה בית ספר, מזכיר בית ספר. וגם קיבלתי תפקיד לרשום זוגות צעירים. לא היו נרשמים דרך הבנקים כמו היום, אלא מהסוכנות שמו אותי אני כרשם זוגות צעירים, ונציג שלהם בא פעם בשבוע, בודק את התיקים לפי הניקוד, מה מגיע לכל אחד. מה מגיע להם, מאיזו בחינה? מבחינת דיור. דיור. כן. אוקיי. מה הכוונה, אבל באיזה שנים היית צריך לעזור בדיור? בין 60-70. 70-75. ומה זה לעזור להם בדיור? היו הנחות? לקבל דירה בדרך עמידר. דרך עמידר. כן, לא הם מקבלים, הבנקים היום נותנים לפי ניקוד אחר, אנחנו רשמנו אותם לפי ניקוד אחר. אני, לפי המסמך שאני מקבל, אני מעביר, והנציג בודק את המסמכים, עושים מפגש אצל המשפחה וקובע
מה מגיע להם, ועדה קובעת להם מה מגיע כן. ודחייה. כן. אז עבדת כל השנים בעירייה, כן. ונסעת גם לבקר במרוקו, נכון? כן, בקרוב. כמה פעמים היית שם? פעם אחת. פעם אחת עם הילדים. לפני 18 שנים. לא, רק אני ואשתי לבד. לפני 18 שנים במרוקו, כן. אבל היית גם לא מזמן. כן, כן. עכשיו. עכשיו לפני, פעם עם הילדים, ברור. אז היית פעמיים במרוקו. פעמיים, כן. וזיהית את האזורים, את נופי הילדות? כן. אשתי במיוחד הלכה למקומות צדיקים. היא הלכה איפה הייתה גרה, בבית, בכפר שלהם, איפה הייתה גרה. בקרה בצדיקים שמה, שצדיקים אצלם זה קדוש. ובקרה בדירה איפה הייתה גרה, גם הלכתי את הבית איפה היינו גרים, בקזבלנקה, לזכור את ההתחלה שמה של לפני העלייה. הצלחת להיכנס לבית לא. שגדלת בו? עשו שינויים, סגרו, כן. הבנתי. שנים עברו. כן, ואיך הילדים הרגישו כשלקחת אותם לראות ככה התרגשו. זיכרונות? בחפלה במרוקו, עשו לה חפלה לאשתי, בירכו אותה ליום הולדת. שרו לה והכל, וצילמו והכל. היה תמונות שמה. כן. אז תספר לנו, אז מה ראיתם שם עוד, ככה מה היה מרגש במיוחד? מרגש, אתה רואה ילדים קטנים מבקשים נדבה. המלך מרוקו יש לו הרבה ארמונות, ואתה רואה עניות אנשים. יש עשירים, יש להם דירות גדולות. עברנו באיזה מקום, קוראים לו יפרן, שמה הקופים קיבלו אותנו. יורדים, מבקשים. ככה, נכנסים. כן, הקופים. יש מקומות במרוקו, יש לחלק מרוקו לשני חלקים. יש מרוקו הענייה, ההרים ומדבר. אני לא חושב שאנשים גרים במדבר שם, הכירו פעם קזבלנקה, מנותקים. ויש האזור של האנשים עם הערים מפותחות, שזה עולם אחר לגמרי. ואנשים בקזבלנקה, ברחובות, עדיין עובדים היום, עד היום. בלי כלים. יושבים עם הידיים שלהם והרגליים, חותכים ברזל, מדביקים והכל בצורה פרימיטיבית. עד היום. ואהבה, הזקנים שמה, מקבלים אותנו, תופסים את הראש שלנו, מחבקים אותנו, מנסקים לנו את הראש. למה? מתגעגעים? אתה מרגיש שהם מתגעגעים ליהודים? אמרו לנו, מאז שהלכתם ממרוקו, הברכה הלכה. כי היהודים מוכרים כסוחרים. זה מה שאהבו. אבל האהבה שקיבלו אותנו שמה, חסרה בארץ. איך הם מחבקים אנשים. ופה אנשים עסוקים, מנותקים. אבל כשהייתם שם לא באמת הרגשתם את האהבה, נכון? כאילו היה איזשהו מתח ביניכם לבין הערבים, או שלא הרגשת? לא, לא, לא. הרגשת אהבה מאוד, קיבלו אותנו יפה מאוד, באמת. לא, אני אומרת, באותם שנים כשחיית בקזבלנקה, היה מתח, כן? היה מתח מסוים, כן. עובדה שהייתם קודם כל התחילה מלחמה בין הצרפתים להתקוממות שם. ראיתי אנשים מתים לפעמים ברחוב. מהמחאות. מהמחאות, כן. אבל איך זה פגע בעצם ביהודים? המחאות? איך קישרו את זה? כן, אנחנו היינו באמצע. היהודים יכולים לבוא לטובת צרפתים ולטובת המרוקאים. הבנתי. כן. כן. אוקיי. יש ככה איזה פתגמים שהיית שומע מאבא ואמא? פתגמים מרוקאים? אפשר גם במרוקאית. נזם חזרה התחלה ביה. מה זה? מי שמביא מקל, הוא יקבל מכות מהמקל. זאת אומרת, אם אתה מביא בעיה שלך, אתה תסבול מהבעיה שלך. זה פתגם, יש הרבה פתגם מרוקאים. תן לי כמה. אשתי מכירה הרבה פתגמים. תן לי קצת. ביטויים. משהו שההורים היו אומרים לך כשעשית משהו טוב במיוחד, משהו רע במיוחד. יש הרבה פתגמים, אבל נזכור ככה, עכשיו זה לא ככה. איזה ברכה שאבא היה מברך אותך? או אמא? סבתא? הייתה לי סבתא אחת, זקנה מאוד, גרה אצל דודה שלי. הייתה לי דודה אחת, היינו מתרכזים אצלה כל הזמן. אין לה ילדים. כולם מתרכזים אצלה, בית כנסת לא היה רחוק. היו לה שני כלבים, בלנקה בלנקו, לבן לבנה. הרב רצה להרביץ לה במקל, הכלבים נפחו עליו.
כי הבית כנסת היה קרוב לבית. בעלה היה דייג עם הצרפתים, היה מביא חברים צרפתים, והייתה לי הסבתא, הייתה גרה שמה, היה לה איזה סינר גדול, שם הרבה סוכריות, לא כמו פה בשפע סוכריה, היינו מקבלים סוכריה, כאילו מתנה גדולה. כן. כן. אז מה הייתה אומרת? שמה היה משהו אחר. אין פה בית אבות שמה, אין. שמה הסבתא גרה עם הילדים, הילדים גרה עם הסבתא. אם יש מחלה זה בית חולים, אבל בית אבות אין דבר כזה. אז היא מה סבתא גרה הייתה אומרת? עם ההורים, עם הילדים. נגיד סבתא נותנת לך סוכריה, איזה ברכה היא מברכת? ברכה היד על הראש שלי, מברכת אותנו. איך? מה? קשה לזכור. אתה לא זוכר. אז אולי משהו ככה שאבא אמר לך, נגיד לפני שיצאת לישראל, הוא נתן לך ככה איזה צידה רוחנית. יש פה משהו מעניין, שבשביל לבוא לארץ, היינו הרבה יהודים מרוכזים, לא רחוק מעיר קוראים לה מזגה, בין מזגון לקזבלנקה. ושם היינו מרוכזים, כל אלה שרוצים לבוא לארץ, ושומרים מוסלמים היו מסביב. אנחנו, איזה 3 חודשים היינו שם. היינו בורחים משם לבוא לבית, לבקר את ההורים, ולחזור לשם, לבוא לבקר, לחזור. אבל יש לנו מנהג אישי, כשאנחנו, במיוחד כשאנחנו עוזבים את הבית, אנחנו נותנים מבט אחרון. ועוד לא הצלחנו לבוא לארץ. אמא שלי אמרה לי, הפעם שאתה הולך, אל תיתן מבט, ואתה תיסע. זה קרה ככה. והסתכלתי על בית, אותו שבוע הפלגנו לישראל. זה אולי מקרה. ואולי אם ידע משהו ש... כן. למה מסתכלים אחורה? הכי מצחיק והכי... לא מובן. הייתי יכול להסתמה קשה. איך ההורים שנתנו לבוא לארץ עם המחלה? מה שמעניין, הגעתי לארץ, הרגשתי טוב. הייתי גר בחיפה, חיפה זה ים, אסור להסתמה. הסתדרתי טוב מאוד. עם השנים כמובן, ההסתמה כמובן לא נעלמת לעולם. כן. תמיד יש איזה סימנים. אז זה כל החיים שלי, תרופות, טיפול, תרופות. אני חי עם זה, זאת אומרת, חי עם המחלה הזו, מכיר את עצמי, אני רופא לעצמי. הם אמרו לך משהו ההורים לפני שנסעת, כאילו איזה צעידה רוחנית, ככה איזה אמירה של... לשמור על עצמך. לשמור על עצמך. כן, אבל מוזר, איך נתנו לבין קבוצה שאני בעצמי חולה. אח שלי היה לו חברים צופים, הוא אמר לי, כדי לפתח את הריאות שלך, אני אקח אותך לצופים. הוא עשה נכון. כן, זה חברים עבר? שלי היו מדריכים, כן. כן. כי במרוקו, הרחובות שמה צרים, אין שמש. אני לא יודע מה אתה זוכר, פעם לקחו אותי לזה בקופת חולים, אני לא יודע, שם במרוקו, כדי לתת לי איזה קרנות לגוף, כי הוא לא ראה שמש. ופה בעצם השמש קצת עוזרת נגד האסתמה? כן, בטח עוזר, בטח. שם הרבה מלח, שם זה צר. קשה אפילו, אותו יעבור שם אין. זה בערך 2 מטר. ותגיד, אחרי שעלית, הרגשת שאתה מצליח לשמור ככה על מסורת בית אבא פה בארץ? כן. כן. מה היום, נגיד, הכי חשוב לך להנחיל לילדים, לנכדים? במיוחד פורים. פורים? כן. מה? את התחבושות, את הכי העוגיות. כן. זאת אומרת, השמחה. שמחה, כן, ברור. כן. אצל יהודים לא היו עשירים, הרבה. השמחה שלהם זה החגים. זה הכיף שלהם. היו מחכים לזה. כן. כן. אוקיי, וככה לקראת סיום, יש איזשהו מסר שחשוב לך להעביר למי שעכשיו שומע את הרעיון איתך, ככה חשוב לך להעביר לדורות הבאים? אני רוצה להגיד על מבחינת זוגיות. חשוב להתחתן לה כמשפחה. כי המשפחה מסביב, הנכד וילדים מסביב לקראת הזקנה. אדם שהוא בודד היום, אין לו אף אחד על ידו, אין מי שיבקר אותו. יש לי בן אחד כזה שהוא גר לבד, אחרים נשואים. הוא לא התחתן? הוא לא התחתן. הוא דווקא אחרי בכור. כן. ואחרים הביאו ילדים. בחגים באים כולה, בית כולו מלא, ילדים, נכדים והכל, 14 נכדים מסביב, הכי קטנה בת שנה. כן. הכי גדול בן 30. כן. כן. נחת.
בטח. אני נוהג תמיד, אנחנו נוהגים דמיקיס, לפי הגיל, ואני נוהג כל פעם תופס המחשב, נכד אחד או ילד אחד מברך אותם, חוץ מיום הולדת, כדי לשמור על קשר. שכל אחד יודע שכל אחד יש לו מקום בלב שלנו.